אבל ליגת ווינר, המחזור התשיעי הערב בבלומפילד, מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה. צריך להיות מעניין, מכבי תל אביב חוזרת אחרי עוד מוסה בליגה האירופאית, מכבי פתח תקווה היא מאמן חדש. בוא נראה איך מכבי יחזרו לעניינים אחרי האירועים הלא נעימים שקרו בסטופ, ואיך מכבי פתח תקווה חדשה תגיב יחד עם לחמן. כל מספרי ההיסטוריה האלה מלמדים על המשחק הערב. אולי שהמשחק הזה יסתיים בטייקו. איץ' מהלך יפה של פתח תקווה. והכדור הזה הולך החוצה. קאבה עם הביתה הזו. התקפה הראשונה הטובה של מכבי פתח תקווה הערב. דבור. עדיין דבור! ישראל אביץ'. הנה הביתה של דן גבוה. רביץ' מסובב את הכדור הזה, כמעט שער עצמי. כדור שם פוגע במשקוף, מזל גדול למכבי תל אביב. קולה אותי שם היה. מה קרה להם הערב? בן חיים, עוברת ייני, עדיין בן חיים! זה צריך להיות כדור עונשין מ-11 מטר. אני ראיתי שם דחיפה של ייני על בן חיים, ממש מתחת לאף של טבריזי, וטבריזי מסמן להמשיך. סיום המחצית הראשונה, פה ושם אפשר לשמוע שריקות בוז של אוהדי מכבי תל אביב, שמאוד לא מרוצים ממה שראו מהקבוצה שלהם, 0-0 מול מכבי פתח תקווה. עם ההגבהה הזו. כדור אצל מיכה, עם עוד הגבהה אחת, וזה ברשת! קולאוטי קובע 1-0 למכבי תל אביב. אנחנו בדקה 47, עכשיו קולאוטי ידע לנגוח נכון, להיכנס נכון. הנה, מיכה עם ההגבהה, הזינוק של קולאוטי, והכדור הזה ברשת. ורב התחיל במהלך, קונטה נפל, הכדור מגיע למיכה, עוד הגבהה אחת לתוך הרחבה, ומאבי לא מצליח לסגור את כל האוטי, זה הכדור ברשת של שטראובר. סגירה לחסונית רעה מאוד של מאבי. הוא לא פתר בהרכב, הוא נכנס כמחליף. הנה, הזדמנות של קונטה! וזה בחוץ. הוא חוזר לסבן במאבק הזה עם מוזן, ואין סיכוי שטבריזי ישרוק בעימות הזה על כדור עונשין מ-11 מטרים אחרי שלא שרק לטובת מכבי פתח תקווה במחצית הראשונה. מיכה מקבל את זה, והכדור הזה של דבור מעל השער. יופי של התקפה, פעולת הכנה של מיכה מן האגף והסיום של דבור. מכבי תל אביב במחצית השנייה, הנה ההגבהה של מדוניאני וההצלה שם מן הקו של מאבי. מכבי תל אביב כמעט עם השני, משאיר את זה למיכה, ומיכה מכניס לקונטה, וקונטה צריך למסור, צריך למסור. גם מיכה שם, גם מדוניאני נועים לגמרי. הוא חיפש את השער. זו אנוכיות שחוזרת על עצמה כבר כמה פעמים. מכבי תל אביב עולה לראש טבלת ליגת העל, כאשר היא מנצחת כאן הערב 1-0 את מכבי פתח תקווה מהנגיחה של קולאוטי בדקה ה-47. מכבי תל אביב לא הרשימה, אבל יצאה נזכרת בעיקר מחולשה גדולה מאוד של מכבי פתח תקווה.